היי לכולם, היום אני אראה לכם איך אני עושה גיף מההתחלה ועד הסוף. אז אני אחפש את הסרטון שאני רוצה ביוטיוב, אני לקחתי אחד של ניקי טוטוריאלס, צבעים קיים, סגולים, ברודים, כמו שאני אוהבת, ולפני היוטיוב רשמתי SS, www.ss, ושאר הקישור, זה מפנה אתכם אוטומטית לאתר שמוריד לכם את הסרטון, אפשר לחוץ כמו שאתם רואים בירוק, download mp4, לקח לי זה. 5 דקות עד שזה טען את הכל, ואז עוד 5 דקות עד שזה טען את זה במובי מייקר. כל תוכנה לעריכה זה טוב, אז כאילו טוב, זה להחלטתכם. ואז אני בעצם במובי מייקר בחרתי את החלק שאני רוצה שיהיה לי ממנו גיפים. למה זה חשוב? כי אם אתם פותחים סרטון של 10 דקות בפוטושופ לעשות ממנו גיפים, כמות הדיוק שלכם בליירים הוא יהיה נורא נורא מועט. זה מאוד מאוד תקוע כזה, נורא לא כיף... פחות כיף לעבוד עם זה, פחות נוח לעבוד עם זה, אז אני תמיד ממליצה לחתוך לקטע של 25 שניות. אתם יכולים גם של 2 דקות, 3 דקות, אבל זה פשוט הרבה יותר נוח לכם, והגיף יצא הרבה יותר טוב, כי יהיה בו הרבה יותר פירוט. אז שוב, בוחרים את החלק, בחרתי חלק של 7 שניות כדי להדגים לכם גיף אחד, תשמרו את זה איפה שאתם רוצים. אחרי זה שמר את הסרט. זה לא אמור לקחת יותר מדי זמן. המחשב שלי היה פשוט נורא איתי באותו היום, אז כל דבר לקח בסביבות ה-10 דקות. סוגרים ופותחים בעצם בפוטושופ. עושים פייל, אימפורט, יווה, וידאו פריימס טו ליירס, ממש וידאו של MP4, אבי, מוב, זה רוב הפורמטים שקיימים היום ביוטיוב שאפשר להוריד מהם, נורא קל להוריד, זאת הייתה הדרך שלי הקלה, ואז בעצם טענתי את הסרט, כמו שאתם רואים זה נורא נורא מדויק. פשוט בחרתי את החלק שממנו אני רוצה שיהיה את הגיף. אתם יכולים לבחור את החלק בעזרת שיפט. כל עוד אתם לוחצים על שיפט ומסמנים, זה מה שיהיה לכם בתוך הגיף. אני ממליצה לבחור טיפה מלפני וטיפה אחרי, כדי שיהיה לכם את כל הליירים שתרצו. מזהירה, גם התהליך הזה לוקח זמן, כי זה נפתח גדול. כל סרטון נפתח גדול. דבר ראשון, אני ממליצה להקטין. אני עושה 425, זה הפורמט של הגיפים המקובל אצלי. שוב, גם זה ייקח זמן, כי אנחנו מדברים פה על כמה, 100-150 ליירים וכל תמונה בגודל גדול, אז כן. ועכשיו תתחילו לסנן את הליירים שאתם לא רוצים שיהיו. קודם תסננו באמת מהשכבות ולא מהאנימיישן, לא מהפריימס. כי אז אתם אמנם מוחקים מהפריימס, אבל אתם לא מוחקים אותם באמת, אז נורא קשה לעבוד עם זה. אני תמיד ממליצה להריץ כדי לראות מה מיותר ומה לא, ולטמבלר אולי יותר, אבל אני ממליצה רק על גיפים עד 30-40 פריימים, גם אם יהיו יותר, שיהיו 30-40 פריימים, כי באמת, אחרת זה כבד מדי והטמבלר לא טוען, ואל תחשבו על זה ככה, גם תחשבו בנייד איך זה טוען, זה פחות כיף. אני ממליצה על מקסימום 50 כאילו בהגזמה. כי כל השאר, מה שזה עושה, זה לא רק בטמבלר, זה פשוט גם מכביד לכם על הגיף, גם מכביד על הפוסט שאותו אתם מעלים לישראבלוג, דביאנט ארט, פייסבוק אפילו, זה מכביד. אז אני ממליצה כמה שפחות. גיף אידיאלי לדעתי זה בין 25 ל-35 פריימים. פשוט תעשו את הבחירה שלכם של איזה ליירים אתם רוצים שיהיו, כמה פריימים אתם רוצים שיהיו, ומה שאתם רוצים שיהיה בעצם בגיף. תמיד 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 תריצו כדי לראות שהכל בסדר ולא נקטע ולא זז בשום דבר.
זה הכי נוח. אחרי שהרצתי את זה עכשיו איזה פעמיים שלוש, כדי לראות שבאמת הכל בסדר, כי המחשב גם בפעם הראשונה באמת נתקע, אז זה לא הזמן האמיתי. מה שאני עושה זה בעצם לסמן את כל השכבות. לוחצים מהשכבה על הפריים הראשון עד הפריים האחרון ולוחצים על שיפט, ואז אני משנה את הסט פריים דילי, בעצם את הזמן של הפריים, לבין 0.06 ל-0.08 בגלל מה שאני הולכת לעשות. לא לכולם יש את זה, אז למי שיש את זה תשתמשו בזה. היה את הכפתור הקטן הזה בצד שמעביר את זה לטיימליין במקום אנימיישן, ואז יש לכם בצד, זה מסומן את כל השכבות, כל השכבות פועלות בו זמנית, ואפשר לעשות פילטרים עליהם, פשוט להפוך את זה לסמארט אובג'קט ולעשות את זה פילטר. אני עשיתי על זה את חידוד שלי, אתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים. אם יש לכם שאלות מעבר, מי שלא מכיר את זה, תכתבו לי בתגובות פה בבלוג ואני אסביר לכם בפורט איך זה עובד, אבל לא חייבים את זה כדי לחדד. מה שעשיתי עכשיו זה להוסיף כיתוב, אני מנסה לשים אותו במיקום אסטרטגי, לא גדול כמו שאני עושה עכשיו, ואני תמיד ממליצה על שחור לבן ואז אוברליי כדי שהוא יתאים להכל, לכל פריים ופריים בגיף. עכשיו בעצם הוספתי את הטקסטורה, עם כל טקסטורה שתרצו אני נורא אוהבת טקסטורות גרנג' כאלה לדברים כאלה, ואני כן מדגישה, אל תמחקו בצורה מדויקת לגוף בהתחלה, זה לא יעזור לכם בשום דבר, הגוף זז, הגיף זז, תמחקו בצורה שהיא מאוד מאוד אקראית, מאוד מאוד גדולה ופיידד, עם קשיות מאוד נמוכה, כי כמו שאתם רואים, אחלה, אז אני עכשיו מוחקת בצורה מדויקת, מה יהיה עם זה הלאה? רואים שכאילו יש את ההבדל הזה וזה די מפריע בעין. תראו איך רואים את ההבדל בצדדים ברגע שהיא מזיזה את הראש בצד שמאל, רואים אותו ממש. אז מה שעשיתי על הלוחות קונטרול Z בתור התחלה, לקחת את המחק, להגדיל אותו, להוריד קשיות, תראו איך ההגדרות משתנות, פשוט למחוק ממש בלחיצות, וזה גם נותן איזה אפקט של פייד, שמכלום פתאום נהיה טקסטורה בקצוות, וגם ברגע שהיא זזה לא רואים את ההבדל. אוקיי, מה שנשאר עכשיו, אם זה לא בייס מבחינתכם, זה להוסיף PSD, שזה החלק האהוב עליי בכל דבר. כי PSD זה החיים, מי שלא ראה את הרשימות שלי, PSD זה החיים. לפני זה אם מישהו רוצה לשמור, כי אני שמרתי בשביל בייס. גם לשמור לוקח זמן חשוב, ה-looping options, לבדוק שזה לא על once וזה על forever. כי ברגע שאתם מעבירים לטיימליין זה נהיה once, וחשוב שכל הזמן זה יהיה forever וירוץ כל הזמן. שמתי PSD, אחד שהכנתי מזמן. בעצם הרצתי שוב את הגיף כדי לראות שהוא עובד בסדר. וזהו, ככה הוא נראה. מקווה שאהבתם.